העמוד הבא זה עמוד לידים. בעמוד לידים אנחנו בעצם רואים אנשים שהשאירו לי דרך הבוט, שהם ביקשו לחזור עליהם, ופה אנחנו רואים בעצם את המידע. ניתן לחפש את הליד בשדה חיפוש, ניתן לחפש את זה לפי קטגוריות שהוגדרו, לפי מקורות ולפי סטטוסים. בלחיצה על הליד זה מעביר אתכם לחלון של פרטי הליד. ניתן לראות פה את השיחה שהייתה עם בן אדם. כרגע יש פה רק התכתבות, אבל אם הייתי מחפש מוצרים, זה היה גם מציג מוצרים, איזה מוצרים בן אדם חיפש עד שהוא ביקש לחזור אליו. יש פה פרטי התקשרות, יש כאן סטטוס ליד שניתן לשנות כמובן, ויש הערות שגם ניתן לשנות. ניתן להתקשר אליו, ליצור איתו קשר בוואטסאפ או לשלוח לו מייל.